לפני מספר שבועות סיפרנו כאן על המשמר החברתי, קבוצה שהחלה לפעול מהכנסת ולדווח לציבור כיצד משרתים אותנו חברי הכנסת. השבוע נפגשנו עם בועז רקוץ', פעיל למשמר החברתי, כדי להתעדכן על הנעשה בבית הנבחרים לאחרונה. חברת הכנסת אנסטסיה מיכאלי הורחקה לחודש ימים בעונש חסר תקדים של ועדת האתיקה, לאחר ששפכה את כוס המים שלה על חבר הכנסת גאלב מג'אדלה. שבוע לאחר ההרחקה שלה, פגשנו בה יוצאת מהמליאה. התפלנו. כששאלנו אותה מה היא עושה שם, היא אמרה, אמנם אני מורחקת מהדיונים, אבל אני רשאית להצביע. מסתבר שוועדת האתיקה רשאית להרחיק חברי כנסת מהדיונים, אבל אין לה את הסמכות לשלול מהם את זכות ההצבעה, כך שבפועל העונשים שלהם חסרי משמעות. ב-30 בינואר הציג שר השיכון אריאל אטיאס את שיטת הניקוד החדשה לקביעת זכאות לדיור ציבורי. השיטה החדשה, שמקנה עדיפות ברורה למשפחות מרובות ילדים, גררה אחריה סערה ציבורית. שבוע לאחר מכן, ב-6 בפברואר, התקיים דיון בוועדת הכלכלה בנושא שיטת הניקוד החדשה של השר אטיאס ובנושא דיור בר השגה בכלל. ועדת הכלכלה מורכבת מ-15 חברי כנסת, אבל בדיון החשוב הזה נכחו רק 5 מהם. משבר הדיור והיעדר מדיניות ממשלתית ברורה בנוגע לדיור בר השגה היה אחת הסיבות ליציאה של מאות אלפי ישראלים לרחובות בקיץ האחרון. אבל עבור 2/3 מחברי ועדת הכלכלה, הדיון והנושא כנראה לא מספיק חשובים. תודה לבועז. נמשיך להתעדכן בדיווחי המשמר החברתי מהכנסת בתוכניות הבאות.